טוב, יש לנו פה מעגל שבנינו עם מפסק, מנוע, פוטנציומטר, שאר רכיבים, טרנזיסטור ומגבר משווה. יש לנו פה ספקי כוח על 10 וולט. יש לנו פה סקופ שבעזרתו נוכל לראות את הגל שנקבל, ומחולל אותות שמייצר לנו גל של בין פלוס 1.5 וולט למינוס 1.5 וולט משולש. עכשיו נראה הדגמה של איך הגל שאנחנו מקבלים מה-PWM. אז נפעיל קודם כל את המעגל שלנו ונשחק עם הפוטנציומטר ונראה איך אנחנו מקבלים גל שהולך וגדל. בעצם עד למצב שאנחנו מגיעים ל-100%, בעצם הדיוטי סייקל, אפשר לראות שזה לא מדויק ב-100% ורואים עוד איזשהו פס קטן של קפיצה, אבל סך הכל מגיע לרמה טובה. עכשיו נדגים את פעולת המנוע וכיצד אנחנו שולטים בסלד. אפשר לראות שאנחנו נתחיל במהירות נמוכה, סלד קבוע, מה שאנחנו רואים פה זה בעצם הגל הראשון שאנחנו מקבלים, ולידו הגל הקטן שהוא מ-0 ומעלה בכניסה למגבר משווה, וזה האות שהמגבר משווה יחסית לרפרנס שבו אנחנו שולטים.